בעזרת השם. אנחנו בעזרת השם כבר בשיעור שלישי בהלכות תשובה. האמת היא שהפעם הראשונה שדיברנו זה היה מעין הקדמה להלכות תשובה. דיברנו מה חשיבות התשובה, כיצד פועלת התשובה, כמה יכולה לקרב את האדם, כמה זה מראה שהאדם רצוי לפני השם, כמה הקדוש ברוך הוא לא דורש מאיתנו הרבה, רק שנרצה לקבל על עצמנו להיות טובים. בשיעור השני דיברנו מה חשיבותו של הווידוי, מה עניינו של הווידוי, איך אומרים את הווידוי, מה חלקי הווידוי, הנעשה, הלא תעשה, החטא, עוון ופשע. למה צריך שנתוודה? הקדוש ברוך הוא יודע מה שעשינו, יוצר יחד דיבר המבין על כל מעשיהם. זה דיברנו. מי שרוצה יראה בשיעור הקודם, דיברנו מה בדיוק מעלתו של הווידוי. עכשיו אנחנו נתמקד בעזרת השם, הרמב״ם באותה הלכה, הוא כותב בסופה, וכן החובל בחבירו והמזיק ממונו, אבל פי ששילם לו מה שהוא חייב לו, אינו מתכפר עד שיתוודה וישוב מלעשות כזה לעולם שנאמר מכל חטאות האדם. הכוונה שאדם חושב, בדרך כלל אנשים חושבים שעל מה צריך לעשות וידוי? שיש מצוות ביני לבין הבורא, שאדם לא קיים את מצוותיו של בורא עולם. אז צריך לבקש ממנו סליחה, צריך להתוודות, צריך לעזור על זה בתשובה. אבל כשהוא פגע בחברו, כשהוא גזל אותו, כשהוא העליב אותו, כשהוא בייש אותו, כשהוא צייר אותו, בכל מיני אופנים, אז אדם חושב, בכל היתר אני צריך לפייס את חברי, המצב הטוב, ככה אנשים חושבים, צריך לפייס אותו, צריך לשלם לו. אבל הרמב״ם אומר, תדע לך שזה לא מספיק. כי כשאדם חטא כלפי חברו, אז הוא חטא גם כלפי המקום, גם כלפי בורא עולם. כי מי ציווה אותנו לקיים את המצוות של בן אדם לחברו? הקדוש ברוך הוא, אחרי הכל הקדוש ברוך הוא ציווה אותו. אחד מהטעויות של הגויים זה שהם חושבים שהיחס של האדם כלפי הזולת הוא נגזר רק מכוח השכל האנושי, וכתוצאה מזה הם מגיעים לטעויות חמורות. הרי ידוע שהשואה הארורה שהייתה, אז הנאצים ימח שמם, הם הסבירו שככה טוב, שהטוב האנושי כדי להגיע לתיקון העולם, לתיקון המדינות, ליישוב העולם בצורה נכונה, זה על ידי שאנחנו נחריט איזה עם. ידוע שהיה איזה פושע אחד גדול, שמספרים אותו, קוראים לו רובינות, מספרים סיפורי ילדים אצל הגויים, שהוא היה גונב מהעשירים ונותן לעניים. יש היום מושג של מיטת חסד, שהורגים את האדם במחמת שמבינים שככה טוב לו למנוע ממנו צער. יש כל מיני מחשבות של אנשים, אומרים לעשות הפלה בגלל להפיל את העובר, בגלל שהשכל האנושי לא מבין כל כך מה מצטער הזה. למעשה אנחנו צריכים לדעת שאנחנו בתור יהודים מאמינים בתורת השם יתברך, אנחנו מקיימים את המצוות שבין אדם לחברו לא מכוח השכל שלנו, אלא מכוח מה שקיבלנו מרבותינו. ואדם שיקיים את הדברים מכוח מה שקיבלנו מרבותינו, הוא יראה, כשהוא ילמד את הדברים, שהשכל שלנו הוא מאוד מצומצם. ורבותינו, על פי התורה הקדושה, שזה תורת אלוהים חיים, שזה כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, היא מגיעה להבנות שאין לנו בהם הבנה בכלל. וממילא, אם אדם ילך לפי השכל שלו, הוא הרבה פעמים יפגע בזולת בצורה מאוד לא נכונה, ואולי כשיגיעו הימים הוא יגלה את זה. אולי ביום מן הימים הוא פתאום ילמד איזה דבר שהוא לא ידע, והוא יגלה שבמשך כל חייו, או במשך תקופות ארוכות, או במערכות עצומות ונרחבות, הוא פגע בזולת, והכל זה מחמת שהוא לא ביטל דעתו לדעת גדולים, שזה דעת תורתנו הקדושה. צריך לדעת, כידוע,
הברטנורה, רבנו עובדיה מברטנורה, בתחילה של פרקי אבות, כידוע שאנחנו קיבלנו מלבד מה שקיבלנו מרבותינו בתורה שבכתב ותורה שבעל פה, קיבלנו את סדר ההנהגה כלפי בורא עולם, קיבלנו גם את מסכת אבות, וגם בשאר המסכתות יש תזכורים, יש ציונים, אבל בהרחבה קיבלנו מרבותינו את מסכת אבות. הברטנורה, רבנו עובדיה מברטנורה, כשהוא מתחיל את פירושו למסכת אבות, הוא שואל למה המסכת שם פותחת, משה קיבל תורה מסיני ומסרה לישוע וישוע לזקנים. זה לכאורה היה צריך להיות בתחילת מסכת ברכות, בתחילת השס, בתחילת קבלת התורה, התורה שבעל פה, היינו צריכים לדעת את סדר ההשתלשלות, שמשה קיבל תורה מסיני ומסרה לישוע וישוע לזקנים. אז שואל הברטנורה, למה זה הוזכר שם? אומר הברטנורה, תדע לך, בדיוק את הנקודה שדיברנו, הבן אדם לחברו של יהודי הוא ממה שקיבל תורה, משה קיבל תורה מסיני ומסרה לישוע. זה לא איזה המצאה של חכמי ישראל שהם הבינו שכך צריך להתנהג. זה הכל קיבלנו מיד השם יתברך בשעת קבלת התורה. וממילא כל ההתנהלות שלנו בבן אדם לחברו הוא מציוויו של בורא עולם, והוא בעומק חוכמתו של בורא עולם, וממילא הדברים המחייבים אותנו ביתר שאת גם כשאנחנו לא מבינים. ואם אדם ילך ככה, הוא ידע בוודאי שגם בדברים שהוא לא מבין הוא ודאי מתנהג לזולת באופן התקין והנכון. ואם אדם יחשוב ללכת אחר דעתו, הוא יכול להחריב את העולם ולהרגיש טוב, כי הוא לא הרגיש שהוא עסק לו. למעשה, כיוון שככה, כשאדם, אומר הרמב"ם בתחילת הלכות תשובה, כשאדם בא להתוודות, הוא צריך להתוודות בחטאים שבין אדם לחברו, להגיד בורא עולם, אני לא קיימתי את הציווי שאתה ציווית. זאת אומרת, לדוגמה, אדם נסע ברכב שלא בזהירות, ברשלנות, הוא חטא בשוגג. אתמול כבר דיברנו בשיחה הקודמת שגם כשאדם חטא בשוגג הוא צריך להבין שהוא לא בסדר, הוא צריך להיזהר. אז הוא בא לחברו ופייס אותו שהוא פגע בו וצייר אותו ובזבז לו ימי עבודה, או חס ושלום פגע בו גופני או נפשי, אז הוא מפייס אותו ומנסה להטיב את חייו של השני הנפגע. אומר הרמב״ם, תדע לך, אתה לא חטאת רק כלפי החבר, אתה חטאת גם כלפי בורא עולם, כי בורא עולם מצווה אותנו להיזהר בכבוד הזולת, בצערו של הזולת, בכבודו, בממונו, בגופו, בכל אשר לא. אז גם כשאדם מתוודא, הוא צריך להכניס את הדברים האלה. אומר הרמב"ם, נקרא שוב את לשונו, וכן החובל בחברו והמזיק ממונו, אף על פי ששילם לו מה שהוא חייב לו, אינו מתכפר עד שיתוודא וישוב מלעשות כזה לעולם. למי אנחנו מתוודים? לא דווקא לחבר, אנחנו מתוודים כלפי בורא עולם. אומרים לבורא עולם, כמו שאמרנו, שאדם כשהוא מתוודה הוא צריך לדעת שהוא עומד לפני בורא עולם, כמו שאומר, מה שעשיתי לפניך, זה צורת הוידוי. כל פנים, ברמב"ם בעוד שתי מקומות, גם בפרק שני, זה דבר חשוב מהלכות תשובה, נתקל בו אם ירצה השם בהמשך, אבל הרמב"ם שם כותב, כדי להבין את החומרה, אין התשובה ולא יום הכיפורים מכפרים אלא על עבירות שבין האדם למקום, כגון מי שאכל דבר אסור, או בעל בעילה אסורה וכיוצא בהן, אבל עבירות שבין אדם לחברו, כגון החובל את חברו, או המקלל חברו או גוזלו, וכיוצא בהן, אינו נמחל לו לעולם, עד שייתן לחברו מה שהוא חייב לו וירצה. זאת אומרת, אדם גם כשעבר, כשעשה את הוידוי כמו שצריך, והתוודה בין אדם למקום, ואמר לבורא עולם, חטאתי לפניך גם במה שגנבתי, על כל פנים צריך לדעת, שצריך גם לפעס את חברו, צריך לבקש ממנו. בסדר, זה אנחנו מלנדר בהמשך, עוד נדבר באריכות. יפה. אומר הרמב"ם, תדע לך עוד דבר, שאל תחשוב שכשהחזרת את הממון של חברך, נגמר העניין. אתה תגיד ככה, אני ביקשתי סליחה מבורא עולם, גם על מה שחטאתי לו, וגם על מה שפגעתי בחברי. ולחברי באתי והחזרתי לו את הממון, אז לכאורה סיימתי. אמר הרמב"ם, לא סיימת, יש עוד חלק. שימו לב,
אומר הרמב״ם, אף על פי שהחזיר לו ממון שהוא חייב לו, צריך לרצותו ולשאול ממנו שימחול לו. אפילו לא הקנית את חברו אלא בדברים, צריך לפייסו ולפגוע בו עד שימחול לו. בסדר, זה אנחנו עוד נדבר, אבל למעשה יוצא שיש פה, בכלפי בן אדם לחברו, יש פה שלוש שלבים. שלב ראשון, צריך לדעת שאתה עברת על רצונו של בורא עולם, שאתה פגעת בחברך. שלב שני, אתה צריך להחזיר לו את מה שלקחת לו. שלב שלישי, אתה צריך לבקש מהחבר שימחול לך. אתה צריך לפייס אותו, אתה צריך לרצות אותו. הוא נפגע, אתה צריך לדאוג שהוא לא פגוע, שהוא נתפייס, שנתיישבה דעתו, שאתה באמת מכבד אותו. על מה שביזית אותו, אתה צריך ללכת ולתקן את הדבר עד שיתפייס. בסדר? אז כמו שדיברנו, יש שלוש שלבים. למעשה, יש עוד מקומות שהרמב"ם מדבר בזה. בכל פנים, אני רציתי, בעזרת השם היום, לדבר קצת על החשיבות של הדבר הזה, של הנזק שאדם גורם לחברו, כמה זה יכול להזיק לו. עכשיו אנחנו בעזרת השם בחודש אלול, לפני ראש השנה, בראש השנה אנחנו מתפללים שהקדוש ברוך הוא יכתוב ויחתום אותנו בשנה טובה, שיהיה לנו טוב. וצריך לדעת, זה דבר שחשוב לדעת, ורבותינו שמו על זה דגש, כמו שנראה תכף, בכמה מקומות, שהטובה של האדם בעולם הזה היא תלויה בדבר הזה ביותר. זאת אומרת, כמו שרבותינו אמרו, ששכר מצוות בעולם הזה אין, לשון רבותינו, שכר מצוות בהי אלמה לקה. אדם צריך לדעת שעיקר שכר מתן מצוות זה לא בעולם הזה, זה בעולם הבא. ככה במידה מסוימת, עיקר העונש של מי שעובר על מצוותיו שבורא עולם, זה בעולם הבא, זה לא בעולם הזה. אבל רבותינו אומרים מסכת פאה, שיש רשימה של מצוות, שגם שעיקר השכר זה בעולם הבא, אבל יש פירות שהאדם מקבל בעולם הזה את השכר הנותן למצוות. וזה לא רק במצוות, זה גם בעבירות. יש עבירות שגם שעיקר העונש זה לעולם הבא, למי שלא עושה תשובה, אבל הן גוררות צער ועוגמת נפש ואיסורים, ברחמנא ליצלן, השם יצילנו, כבר בעולם הזה. אנחנו נראה בלי נדר את שתי הצדדים, גם של המצוות וגם של העבירות. רבותינו, הם שמו את זה בשתי מסכתות שונות. מקום אחד הם דיברו על זה במסכת פאה, במקום השני דיברו במסכת עבודה זרה, במסכת אבות דרבי נתן. בעבוד רבי נתן, תכף נראה שרבותינו דיברו בזה מפורש, וכבר שלמה המלך דיבר על זה, והוא כלל את שתי העניינים, ולי נדר תכף נראה הכל מסודר. וחשוב שנדע את הדברים. רבותינו אומרים מסכת פאה. ידוע זה משנה שאנחנו אומרים אותה בכל בוקר. אלו דברים שאין להם שיעור. עכשיו כתוב, דברים שאין להם שיעור, לא נדבר בזה, בסוף המשנה שם כתוב כך. אלו דברים, משנה ראשונה מסכת פאה, שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. זאת אומרת, יש פה רשימה של דברים, שאדם שאדם מקבל את עיקר שכרו לעולם הבא, אבל הפירות הוא אוכל פירותיהם בעולם הזה. זאת אומרת, הוא מקבל שכר טוב בעולם הזה. מה הרשימה? אומר, כיבוד אב ואם, בגמילות חסדים, יש גרסאות בביקור חולים, והבאת שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו, יש גרסאות, לא גורסים כולם ככה, אומר, ותלמוד תורה כנגד כולם. צריך להבין מה כתוב, מה זה הרשימה הזאת, מה הנושא בזה. למעשה, ברמב״ם הוא כותב שהכלל בזה, כך כותב הרמב״ם פה בפירוש המשניות, הכלל בזה זה שיש חלוקה במצוות התורה, בין מצוות של בן אדם למקום ומצוות של בן אדם לחברו. הרמב״ם כותב ככה, בערך בלשון הזאת, כל המצוות נחלקות לשניים, חלק במצוות המיוחדות לאדם בעצמו, בינו ובין השם, כגון הציצית והתפילין והשבת ועבודה זרה.
אבל זה רשימה של מצוות, שאדם מבין שזה מצוות שהן לא נוגעות לזולת. הקדוש ברוך הוא ציווה, אני מצווה אותך שתעשה כך וכך. שלא תעבוד עבודה זרה, שתאמין בי, שתשמור שבת, שתשים ציצית, תתפלל אליי, תניח תפילין. אחרי הצבע זה עוד הרבה מצוות. אומר הרמב״ם, וחלק במצוות בתיק, שהם ביחסי בני אדם זה עם זה. כגון העזרה על הגניבה והונאה, ולא לצער את הזולת, והשנאה והנטירה, והציווי לאהוב זה את זה, ושלא נרמד זה את זה, ושלא יעמוד אחד ממנו על נזק השני, לכבד ההורים והחכמים. אם קיים אדם, אומר הרמב״ם, אם קיים האדם המצוות המיוחדות לא בעצמו, במה שבינו לבין בורו, יש לו על זה שכר, יגמלהו השם על כך לעולם הבא. ואם קיים האדם המצוות התלויות בתקינות יחסי ביני אדם זה עם זה, יש לו על זה שכר לעולם הבא. למה? כמו שדיברנו, כי גם פה מקיים את המצוות שבין אדם למקום. כל מצווה שהיא בין אדם לחברו, יש בה חלק נוסף שהיא בין אדם למקום. כי על כל פנים הקדוש ברוך הוא ציווה לקיים אותה. כל פנים, אומר הרמב״ם, שעל כל פנים ישיג תועלת גם בעולם הזה במצוות אלו. לפי שאם הלך בדרך זו והלך זולתו בה, ייהנה גם הוא מאותה תועלת. וכל המצוות של אדם לחברו נכללים בכלל גמילות חסדים. בסדר. הרמב״ם אומר, כמו שראינו, שרבותינו במשנה הזאת לימדו אותנו שכשאדם יקיים את המצוות של אדם לחברו, יקבל על זה טובה בעולם הזה. בלבד הטובה שגנוזה לו, עיקר הטובה שגנוזה לו לעולם הבא. למה זה נקרא פירות? זה כמו שאדם יש לו עץ, והעץ מוציא פירות. שיהיה את השכר לעץ. בדיוק. שכר לעץ שהוא מוציא ומוציא ומוציא לעד ולעולמי עולמים. הוא ימשיך להוציא ולהוציא ולהוציא. על כל פנים, יש פירות שכבר עכשיו יש לך אותם. זה דבר שכבר עכשיו אתה יכול ליהנות מהן. בעצם, תחילת קיבול השכר, תחילת הוצאת הפירות, זה כבר בעולם הזה. זאת אומרת שהמצוות האלו הן חשובות למי שרוצה עולם הזה, אז יש לו דבר שיכול ליהנות ממנו גם בעולם הזה. ספציפית הרשימה הזאת? ספציפית הרשימה הזאת. המפרשים פה שואלים מה זה תלמוד תורה כנגד כולם. ראיתי כמו שמשנת באבות, הוא מביא את המשנה הזאת, והוא שואל, כמדומה הדבר שמואל, הוא שואל, המדרש שמואל, מה הדבר שמואל? המדרש שמואל, הוא שואל מה נכנס פה תלמוד תורה. אז הוא מביא שזה דבר ברור. זה הגמרא בסנהדרין אומרת, בפרק חלק, היא אומרת שהיך ידע מאפיקורוס. אפיקורוס כידוע במשנה בסנהדרין בפרק עשירי, כתוב שם שכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, מלבד רשימה מסוימת. אחד מהם זה אפיקורוס. אפיקורוס, הרמב״ם בפירוש המשניות שם אומר שזה מי שמפקיר ומבזה את התורה. זה בתרגום מיוונית, אפיקורוס זה מי שמפקיר ומבזה את התורה. אומרת שם הגמרא, איך ידע מאפיקורוס? איך נראה אפיקורוס? אומרת שם הגמרא, אפיקורוס זה אחד שאומר מאי אהן אלן רבנן, מה מועילים לנו החכמים? לדידו קרו, לדידו שנו. זאת אומרת, מי שחושב שחכמי התורה שעסקים בתורה הם מועילים רק לעצמם, הוא אפיקורוס. הוא מפקיר ומבזה את התורה עד כדי כך, ואין לו חלק לעולם הבא. כי האמונה היהודית הצרופה והנכונה שכך קיבלנו מבורא עולם בתורה שבעל פה וגם בתורה שבכתב למתבונן, היא אומרת שכל אדם שיושב ועוסק בתורה, המשנה באבות אומרת, כל העולם כולו כדאי לו. זאת אומרת שהוא בו תלוי עיקר העולם. כידוע שהרב חיים מוולוז'ין, הוא העריך בזה שזה עד כדי כך שאם העולם מתבטל כולו מתורה, לא יהיה קיום לעולם. התורה היא מעמידה את העולם. זאת אומרת שאין לך גמילות חסדים גדולה מאדם שיושב ועוסק בתורה. אדם שיושב ועוסק בתורה זה בכלל גמילות חסדים, כך אומר המדרש שמואל. ולכן זה נכלל, רבותינו ראו מהטעם הזה לכלול את זה ברשימה שכל כולה בין אדם לחברו, מילות חסדים, מיקור חולים, הבאת שלום בין אדם לחברו, בין איש לאשתו,
כל זה רשימה של אדם לחברו. תלמוד תורה כנגד כולם, כי אין לך גדול בין אדם לחברו מי שיושב ועושה בתורה. למעשה, הכלל היוצא אומר הרמב״ם, הרמב״ם אומר שזה הנושא של המשנה, גם הראש, תכף נראה בלי ידע, אומרים שהכלל של המשנה הזאת זה בין אדם לחברו. שאדם שיתעסק במצוות של בין אדם לחברו, כיוון שבעצם ההתעסקות שלו זה במצוות שבעולם הזה, במצוות שבעצם המקבל הוא בשר ודם, אז גם השכר שלהם הוא מתבטא בעולם הזה. והמצוות של בין אדם למקום זה מצוות שהשכר שלהם, גם תחילתו וגם סופו, הוא שייך רק לעולם הבא. מצוות של בין אדם לחברו, כיוון שעל כל פנים המצוות הן גם עשיית רצון בוראנו, שזה לא עניין של עולם הזה, אז לכן עיקר קיבול שכר זה באמת בעולם הבא, אבל תחילת קיבול שכר שייך גם בעולם הזה, כיוון שהמקבל הוא חבר שלך, שהוא שייך לעולם הזה. בסדר. אז למעשה פה למדנו כלל. הכלל הזה, הראש כותב ככה. יש פסוק, שתכף נראה בלי נדר, עכשיו למדנו רק את צד אחד בפסוק. אבל הראש מביא את זה פה במשנה, ובעבוד הרבי נתן נראה את הצד השני של הפסוק. הראש מביא, כתוב בפסוק, אמרו צדיק כי טוב, כי פרי מעלליהם יוכל. אוי לרשע רע, כי גמול ידיו יעשה. מה כתוב? הגאון מווילנה, כשהוא מביא את הפסוק הזה, הוא שואל, הוא מביא כמדומה מחזל ששואלים, מה זה אמרו צדיק כי טוב? צדיק טוב. מה הכפילות פה? אמרו צדיק כי טוב, כי פרי מעלליהם יוכל. מה זה צדיק טוב? לכאורה כל צדיק הוא טוב. וגם בסוף הפסוק, אוי לרשע רע, כי גמול ידיו יעשה לו. מה זה רשע רע? מה זה הכפילות הזאת? לכאורה כל רשע הוא רע? נכון או לא? לכאורה כל רשע הוא רע וכל צדיק הוא טוב? אומר הגאון, דבר נפלא. אומר, תדע לך שיש שתי מערכות, כמו שלמדנו היום, במצוותיו של בורא עולם. יש מערכה שנקרא לה בין אדם למקום, שעל זה נאמר צדיק או רשע. צדיק או רשע זה ביחס של בן אדם לבורא עולם. ויש בן אדם לחברו שזה טוב ורע. טוב ורע זה בן אדם לחברו. אז זה אומר כך, לפי מה שלמדנו, מתי הצדיק יקבל פירות שזה בעולם הזה? אם הוא צדיק כי טוב, אם הצדיק הוא גם טוב, אז כיפרים עליהם יאכלו. אבל אם הרשע הוא לא רק רשע, הוא גם רע, גמול ידיו יעשה לו בעולם הזה. וזה אנחנו נראה. לפני שנראה את זה בעבוד רבי נתן, תראו דבר נפלא, כמה דברי רבותינו מתוקים ומדויקים. יש משנה בעבוד, שימו לב, דבר נפלא. כתוב שם, הרחק משכן רע ואל תתחבר לרשע. שימו לב שם במשנה הוזכר גם רע וגם רשע, אבל כל אחד בלשון שונה. הרחק משכן רע ואל תתחבר לרשע. שימו לב, פעם סיפר לי יהודי פה מגבעת שאול, שהוא חתן של אחד מתלמידי חמים שבנו, הוא אמר לי שחמים הלך פעם לרבנו יעקב ישראל קניבסקי, תכף סדיל קדוש לברכה, הסטייפל, אבא של רב חיים קניבסקי. הוא שאל אותו, כבוד הרב, אני גר במקום שהוא לא כל כך אנשים שמירי שמיים. ואני לא יודע, גור שם, לא, יש לי איזה צורך שם, גור שם דווקא. לעבור דירה או לא לעבור דירה? אז אמר לו הרב, אני אשאל אותך, מה הם בעניין בן אדם לחברו, הם בסדר או לא? אז הוא אמר לו, תראה, אם לא בסדר, במצוות של בן אדם למקום, בורא עולם. אבל בן אדם לחברו, דווקא הם בסדר, מאירים לי פנים, הם לא כמו אלה שסתם חושדים בנו, שומרי תורה ומצוות שאנחנו, הם באמת בודקים, באמת אנשים טובים, אנשים עם דרך ארץ, אנשים שיודעים באמת להסתכל על הזולת במאור פנים, בצורה נכונה, הם אנשים מתוקנים. אז הוא אמר לו, אם ככה, אתה לא צריך לעבור דרך.
מה המקור שלו, זה בכורה חידוש גדול. אז הוא למד את, את המשנה הזאת, על פי דברי הגאון מבין. כתוב, הרחק משכן רע, ואל תתחבר לרשע. לרשע לא כתוב, אתה צריך להתרחק ממנו. הרשע זה בן אדם למקום, כתוב רק, אל תתחבר לרשע. מי שהוא רע, בן אדם לחברו, כתוב תתרחק. אז הוא בעצם אמר לו, אם הם בן אדם למקום, לבורא עולם הם לא בסדר, אז פה, אל תתחבר. אבל אם הם גם בן אדם לחברו, הם לא בסדר, פה הרחק משכן. רואים שדברי רבותינו הם מדויקים. רבותינו כשאמרו דבר, אתה צריך לדקדק, אל תחשוב יש פה כפל לשון, לא סתם חזרה על אותו לשון, ואל תתחבר, הרחק, זה אותו דבר, לא, לא, לא. תדקדק ותראה שהכל מכוון. למעשה, אנחנו נסיים בלי נדר בדקות הקרובות במשנה, בברייתא, באבות רבי נתן. כתוב שם ככה, על המשנה, יש משנה באבות. מה זה אבות רבי נתן? יש משנה מסכת אבות, שזה בעצם חמישה פרקים שנוסף עליהם פרק נוסף, ויש אבות רבי נתן, שזה בעצם ברייתא, שזה הרחבה של המשניון שלפנינו במסכת אבות. זה גם כמו משנה, אבל היא נשנתה בתורת ברייתא, שזה לא נכנס לשישה סדרי משנה. בסדר? אבל זה דברי רבותינו ודברי חז"ל. שם כתוב על המשנה שהוזכרה אצלנו, מה שהלל אומר, אהוב, אהבה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום. פה יש תוספת, ומשים שלום בין איש לאשתו, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. אז פה כתוב ככה, אוהב את הבריות כיצד? מלמד שיהיה אדם אוהב את הבריות ולא יהיה שונא את הבריות. שכן מצינו באנשי דור הפלגה, שמתוך שאוהבים זה את זה, לא רצה הקדוש ברוך הוא לאבדן מן העולם, אלא פזרן בארבע רוחות העולם. אבל אנשי סדום, מתוך שהיו שונאים זה את זה, נבדן הקדוש ברוך הוא מן העולם הזה ומן העולם הבא, שנאמר ואנשי סדום רעים וחטאים לשם מאוד. וחטאים זה גילוי עריות לשם, זה חילול השם. מה זה רעים? אתם שומעים? אז מה דיברנו? רעים זה בן אדם לחברו, וחטאים זה בן אדם למקום. מה הגאון הסביר? דיברנו שהגאון אמר, אם הוא צדיק זה בן אדם למקום, כי טוב בן אדם לחברו. ומה אמרנו? בזכות שהוא טוב, יקבל זכר בעולם הזה. אוי לרשע רע, אם הרשע הוא גם רע, בן אדם לחברו, כי גמול ידיו יעשה לו כבר בעולם הזה. תראו איך דברי אבותינו מדויקים, שחטאים לשם זה בן אדם למקום. מה זה רעים? שנאמר בדור המבול, בן אדם לחברו. אומרים רבותינו, בגלל שהם היו רעים וגם חטאים, איבדם גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. אבל אנשי דור הפלגה, הם היו רק חטאים לשם, אבל הם לא היו רעים, כי היו אוהבים זה את זה. כיוון שהיו אוהבים זה את זה, כדי שהלכו פזרן ולא נגע בהם. הוא לא הזיק להם בעולם הזה, הוא רק פיזר אותם, אבל הוא לא הוריד עליהם אש וגופרית. מה רואים? רואים שבזכות שאדם נזהר במצוות של אדם לחברו, גם אם הוא הרשיע מאוד, כמו אנשי דור הפלגה, הקדוש ברוך הוא לא יפגע בו בעולם הזה. הוא יפגע בו בעולם הבא. האמת היא צריך לפחד מזה יותר, כן? עבור הצווים, אפרים אנחנו. בדיוק. כמו שרבותינו אומרים, אומר רבי יצחק, חבו הצווים, אפרים אנחנו. ברגע שהם חבורה אחת ואוהבים זה את זה, מידת הדין לא תפגע בהם. אבל בזמן שהיה ביניהם דלטוריה, שהיה לשון הרע, פגע במידת הדין. רואים שהיסוד הזה הוא שזור בכל דברי רבותינו. אז זה למעשה המשנה בפאה, וזה למעשה האמת, יש עוד להאריך, אבל נעצור כאן בסיכום העניינים, שאדם שחוזר בתשובה צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא מקפיד מאוד על מצוות של אדם לחברו. לשון הראש בסיום, אומר הרע הראש, תראו איזה לשון מבהיל, אני פעם הייתי ושמעתי שיחה מהרב שטיינמן זצ"ל, הוא הקריא לנו את הראש הזה. הוא הקריא לנו את הראש הזה. כי הקדוש ברוך הוא חפץ יותר במצוות שיעשה בהן גם רצון הבריות, מבמצוות שבין אדם לקולו. למה? כפי שדיברנו, זה ראש.
כי כשאדם נזהר במצוות של בן אדם לחברו, אז הוא מקיים שתיים. הוא גם מכבד את חברו והוא גם מכבד את בורא עולם. כשאדם נזהר במצוות של בן אדם למקום, הוא נזהר בשלב אחד שהוא באמת חשוב מאוד, ובאמת אנחנו צריכים לפחד מאוד מבורא עולם, כמובן, לראה אותו כמו שדיברנו, אבל כל פנים בבן אדם לחברו יש תוספת. אומר הראש שהקדוש ברוך הוא חפץ יותר במצוות שיעשה בהם גם רצון הבריות, יותר מבמצוות שבן אדם לקונו. זאת השם חזקו ומצאו רצון שנזכה, לחזור בתשובה שלמה ויכבד את הזולת, אכן יהי רצון ולומר אמן. הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו ישכילו ויצליחו, יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? אמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן, קהילה ספרדית גדולה.